האולפן הפתוח, ערב טוב, צופי ערוץ 20, ערב טוב עם ישראל היקר, גם הגולשים שלנו בדפי הפייסבוק של חדשות 0404 וערוץ 20, תוכנית נוספת לפנינו כרגיל כאן באולפן הפתוח עם השאלות שלכם מהבית, התגובות שלכם וגם החידושים שלנו. אנחנו ככה רואים מה קורה במהלך היום, מטפלים, מתקנים, מדברים, עוד מעט תשמעו סיפור עזוי, באמת אחד המרתיחים שאני... במשך כל השנים שאני עוסק בתקשורת, מ-93, עד היום לא נתקלתי בפייק ניוז כזה הזוי, כזה שקרי, כזה פוגע נגד חיילי צהל. עוד מעט נחשוף כאן את הכל, ממש עוד מעט. אבל קודם כל, ערב טוב לכם, מאי גולן. ערב טוב לך, בועז, לצופים. אני כל פעם מתלבט אם להתחיל צד שמאל או צד ימין, אבל אני יודע שבצד השני רואים את זה הפוך. אז פעם שמאל, פעם ימין, הלל ביטון רוזן. זה לא נשמע טוב, אבל בסדר, תלוי באיזה ערוץ. אבל בסדר, טוב חברים, אני רוצה ברשותכם, בואו תשמעו את הסיפור המרתיח הבא. באמת, באמת, באמת מרתיח, חברים. כל מי שיושב בבית ורואה עכשיו והולך לצפות במה שאני הולך לראות, או מה שאני הולך לדבר אחרי מה שכבר כנראה ראיתם, צריך להיות מודאג. מאוד, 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 מאוד מודאג ממה שעושים לחיילי צהל. עכשיו, בואו נראה קודם כל אתמול פרסם, אוהד חיימו בערוץ 12 סרטון של חיילים בחברון, והוא גם צייץ, עוד מעט אנחנו נכתוב, הוא כתב כך, הוא גם דיבר על זה בטלוויזיה כמובן, אבל כתב כך, תיעוד תקרית חמורה מחברון היום, זה היה אתמול, חיילים שמאשימים את תושב העיר שבנו ידע לעברם אבנים, תוקפים את האיש והכל לעיני בנו, וצהל יתחקר. בואו נראה קודם את הסרטון, מיד תשמעו את כל הדברים. אל תרים עליי את הכל. טוב, ראיתם את הסרטון הזה? האמינו לי חברים, מה שאתם הולכים לשמוע, קשה לשמוע מה עשו לחיילים או מה רצו לעשות לחיילים, לא הצהל, לא צהל, אל תתבלבלו הפעם. ומי שזוכר, אני בעבר עשיתי את מחאת דוד הנחלאוי, התחלתי אותה עם 17,000 תמונות שהגיעו אז לחדשות 0404, המחאה הגדולה בתולדות צהל, הסיפור הזה הרבה יותר גרוע. הסיפור הזה הרבה יותר גרוע, ועכשיו שוב. אז בסרטון הזה, חברים, אתמול מפורסם בחדשות 12, הכתב אוהד חיימו, מביא סרטון שעל פניו הגיע מארגוני השמאל, צלם, אני יודע מי, זה לא משנה כל כך. סרטון של כמה שניות, 40 ומשהו שניות, אם רואים שוב את הסרטון הזה. ואני חייב לומר לכם, לפני שאני אספר לכם מה עומד מאחורי הדברים, שגם עם הסרטון הזה אין לי בעיה. כמי שלוחם, כמי שהבן שלו לא משתחרר, מזמן השתחרר גם כן מגבעתי, אין לי בעיה, חיילים חוטפים אבנים, באים לאב, שהבן שלו זרק אבנים זוהה, מנסים, במקרה הזה הם צריכים פשוט לעצור את האבא, הוא אחראי על הבן שלו, הוא מפריע להם, שום בעיה אין לי עם הסרטון הזה גם כמו שהוא. אבל עכשיו חברים, הסיפור האמיתי. הסיפור הוא כזה, בית ספר בחברון שאליו משתייך הילד הזה, בית ספר מאחד מבתי הספר שבו מתבצעת פעילות הטרור מהגדולות ביותר שיודעים בצהל. זה בבית ספר ערבי הזה בחברון. מדובר שם בבית ספר שיתרו בו בין השאר מטען חבלה. המנהל שלו נחקר כבר כמה פעמים, המנהל ההנהלה והמורים יחד עם התלמידים מסליקים אבנים בבית הספר כדי לתקוף את חיילנו. עד כאן לא קשור כביכול לאירוע, בואו נקשר לכם את הכל. אתמול אירוע מתגלגל במשך שעה. כ-100 ילדים מבית הספר, כ-100 תלמידים מבית הספר, בגיבוי המנהל והתלמידים זורקים אבנים במטרה לפגוע בחיילינו. תקראו לזה כך פשוט, מטרה לרצוח אותם, גיבוי של המנהלים. זה לא ילדים, וזה לא פעם, ולא פעמיים, כל הזמן. ואז האירוע הזה שנמשך במשך שעה, אתם מקבלים תקציר של 40 שניות מסרטון ארוך, ומה שאני אומר עכשיו מאשרים בצהל, סרטון ארוך לחלוטין, אוקיי? ומה שראיתם בסרטון הזה, תראו אותו שוב, זה קטע קטן מתוכו. מה שקדם לזה, לא שמעתם, לא ידעתם. זה עוד לא העצבים הגדולים, עוד מעט אתם תשמעו על מה אני עצבני ורותח היום. מה שקדם לסרטון הזה,
חוץ מזריקות של 100 ילדים, אבנים, מאשרים לי את זה בצהל לחלוטין, זה אותו אב, כאשר מגיעים לבנו, יורק לחייל בפרצוף, יורק לכיוונו של החייל השני, מקלל ודוחף אותם. אחר כך מגיע הקטע הזה שראיתם. קודם כל, ותראו לי זה שוב אחרי שאני מסיים את המשפט הקרוב, אב יורק על חייל אחד בפנים, יורק לעבר חייל אחר, דוחף ומקלל אותם. ואז מגיע הקטע הזה. זה הסיפור. כאן חתכו את הסרטון הזה, שיש סרטון ארוך מאוד, שלא נמצא בידי צהל, אבל הסיפור נמצא בידי צהל. אבל מה חברים? הכתב הזה מספר לנו תיעוד תקרית חמורה מחברון. חיילים שמאשימים תושב העיר, מאשימים אותו, כן? והכל לעיני בנו וצהל לתחקר. אז בואו אני אספר לכם, תורידו בבקשה את הסרטון, בואו אני אספר לכם חברים, צהל לא מתחקר את החיילים, לא חקר אותם, לא דיבר איתם, לא גבה עדויות, כלום. כל הסיפור הזה ידוע לצהל. מה שצהל מתחקר זה את הסרטון הארוך, ויש לנו את זה היום מצהל, קיבלנו את כל הפרטים האלה, החיילים האלה קיבלו פשוט גיבוי מלא על עבודתם המצוינת, 890, שבכלל הגדוד הזה מקבל הרבה גיבוי על מה שהוא עשה בחברון, סיים את התעסוקה המבצעית שלו עכשיו בחברון, החיילים לא תוחקרו ולא יתוחקרו. אז מה שסיפרו לכם אתמול, ומה שעם ישראל ראה ברשת החברתית והתעצבן על צהל, צהל לא עשה שום דבר חברים, זה סיפור שהמציאו לכם, פשוט סיפור מומצא. ואני אומר את זה לכאורה, אבל אני גם יודע מצהל שגם הכתב עצמו ידע את כל הפרטים האלה, כפי שפרסמתי אותם כאן כעת. ואומרים לנו במפורש בצהל, קודם כל בצהל עצמו כדובר צהל, אומרים שהאירוע הזה בבדיקה וכו'. מה שאני אומר לכם שוב על ידי קצינים בכירים מאוד בצבא, שהדבר היחידי שבבדיקה הוא הסרטון הארוך, לא החיילים ולא שום דבר אחר. כל הסיפור הזה שקר אחד גדול, והגיע הזמן שם בצהל נוסיף, אחרי שתבדקו, ואתם יודעים כבר שהוא ארוך, את מי שצילם, תתפסו, תעמידו לדין. כי לשקר בצורה כזאת זה להסית נגד חיילי צהל. ואותו מנהל של בית ספר שנכנס לחקירות ויוצא, נכנס ויוצא, ולא באשמת צהל, זה בתי המשפט. הגיע הזמן גם לטפל בנושאים האלה בצורה אחרת. אתם יודעים, להבדיל, לגמרי, להבדיל. אבל גם שם מגיע להם לקבל על הראש מי שזורק אבנים על חיילים, אבל להבדיל, אני הולך לסיפור אחר שהיה ביצער בזמנו של בוגי יעלון. ידעתם להשתלט על הישיבה לשנה וחצי? תשתלטו על הבית ספר. תוציאו משם את כולם, את כל הטרור הזה החוצה, שאף שערה של חייל לא תיפגע, ושאף כתב לא ישקר לעיני כל העם. צר לי שאני ככה צריך לפתוח את התוכנית, זה פשוט מרתיח אותי. אני באמת מ-93 כתב, כזה פייק ניוז לא ראיתי בחיים שלי. תראה, אני לא יכולה להגיד שאני מופתעת מזה שיש פייק ניוז בערוצים שאנחנו מכירים שהם לא ערוץ 20. אני כן יכולה להגיד שאני חוששת ואני מפוחדת. כי מה שהיום חשפת בו אז, זה לא ברמת הפרט או ברמת הגילוי, זה ברמת התדהמה, זה ברמת ההסתה, זה ברמת הלשקר. מי יודע, אם אתה חושף דברים כאלה כאן בערוץ 20, מי יודע עוד במה משקרים הערוצים וכתבי הפייק ניוז, בעוד כמה דברים הם משקרים, בעוד כמה דברים הם מוליכים את הציבור שולל. עכשיו אני רוצה להגיד, תראה, אני, כשראיתי את הסרטון הזה, בועז, הייתי בטוחה שזה, אנחנו רואים איזה דוגמית קטנה ממה שקדם. אני יודעת שחיילי צהל לא יגיבו ככה סתם. אבל להגיע לרמה כזאת, עכשיו, אני באמת שואלת את עצמי, מה האינטרס של אותו כתב שלא להביא את האמת? האם, וזו השאלה המפחידה, האם זה לחץ מאותה מערכת שרוצה איכשהו לטנף על חיילי צהל, לגרום לאיזה דמגוגיה פופוליסטית, אתה יודע, אג'נדה שמאלנית שהיא הרבה יותר גדולה מאותו כתב ובכלל מהחשיבות של מדינת ישראל, האם זה משליך גם על מה שקורה היום לראש הממשלה, על מה שקורה אצלנו ברחובות, על מה שאנחנו רואים עם הפוליטיקה הישראלית? זה מדרון מאוד מאוד מסוכן וחלק. ואני אומרת, אתה יודע, כשנותנים פרסים לכל מיני כתבי חושפי שחיתויות בערוץ 12 ו-13, באמת שהם חשפו איזה שהם תמלילים מאיזה הדלפה של איזה שוטר מתוסכל, על זה צריך לתת פרס לך, לערוץ 20, על זה שמראים שחיילי צהל הם לא אותם חיילים מתעללים, אלא הצבא הטוב ביותר בעולם. ואת זה שהיה אמור להיות סרטון שישחיר את פני ישראל עם ה-BDS וכל האנטישמיות, את זה אתה אסרת עכשיו. וזה דבר שאנשים בכלל לא מבינים כמה הוא קריטי למדיניות החוץ של מדינת ישראל. כן, הלל, צריך גם לזכור ולומר שיש לי פה גם את אלה שכותבים, ראיתי, מסכנים החיילים מפחדים שלא יעצרו אותם, כותב יעקב כהן. אז זה לא המקרה הזה, חברים, זה מקרה של פייק ניוז. הצבא מראש, החיילים יודעים, יש להם גיבוי מלא מהמפקדים, הכל בסדר, אמרו להם, ראינו את הסרטון, הכל בסדר, אין שום בעיה. 890 צנחנים עשו שם עבודה פשוט נפלאה, באמת, בחברון,
אתה שומע מכולם, גם מגורמי צבא בכירים וגם מהתושבים, מכולם באמת עשו עבודה באמת נפלאה, שבאמת הגיע הזמן אולי באמת להיכנס שם לעובי הקורה וקצת לספר מה שהחיילים האלה עושים, אבל זה בהזדמנות אחרת. אבל לגבי הסיפור הזה גיבוי מלא. יש צד אחד שעם שלם, שבגלל שהסרטון הזה מסתובב והכתבה הזאת והציוצים וכל זה, שבטוח שהחיילים האלה הולכים לעמוד לדין, וכלום, הם אפילו לא נחקרים. מה שנחקר זה הסרטון הארוך הזה, וזו האמת, וזה באמת סיפור הלל. זה לא רק אמת, זה לא רק הסתרת האמת, זה לשקר. זה חד משמעית לשקר. כן, אז אני אומר לכאורה, אולי לא ידע, למרות שלי אמרו גורמי צבא שהוא יודע היטב מה היה שם, ובוודאי הוא קיבל את התגובה שאני קיבלתי מהצבא, מן הסתם. יש שיר שאני מאוד אוהב שמתחיל במשפט, יש רגעים נגמרות לי המילים. וגם שסיפרת לי את זה כמה דקות לפני התוכנית, פשוט הייתי בהלם, מהסיבה הפשוטה שאותם ילדים, חיילים, לוחמים, שנמצאים בקו העימות והולכים ומגנים על מדינת ישראל ועל ארץ ישראל, זה לא ייתכן שמעבר לאויבים האכזרים שאיתם כולנו מכירים ויודעים שהם נתקלים בהם בעבודה שלהם, יש להם עוד אויבים מבית ומחוץ. וכמו שמאי פה אמרה, שאם הסרטון הזה היה מגיע ולא היינו יודעים שהוא ערוך לכל מיני גורמי BDS בעולם, היו עושים מזה מטעמים. אני באמת באמת מקווה שאותו כתב שחטא פה לתפקידו, ידע להתנצל, ידע להבהיר את הדברים. נו, באמת, נו, באמת. אני אולי קצת תמים, אבל אלה החיילים שלנו. ואם אנחנו לא נגן עליהם... אתה יודע, אולי... אתם יודעים מה חשוב כאן מכל הסיפור הזה? שידעו חיילים שלנו שם, שיש מי שומר עליהם. זה לא מה שהיה פעם. יש רק כלי תקשורת מסוימים ונגמר. אנחנו נגבה כל הזמן את חיילי צה"ל, ואני תמיד אומר את זה, ואני חוזר ואומר את זה, אני קודם כל מאמין לחייל צה"ל. אני מאמין לעם שלי, לחיילים שלי, וכשאני שומע שחייל צה"ל אומר לי 1, 2, 3, אני יודע שגם 4, 5 זה נכון. 6 נבדוק, אני לא קופץ ישר למסקנה של 1 בצלם או 2 שוברים שתיקה, שכבר אנחנו יודעים שהם שיקרו לא פעם, וסרטונים ערוכים לא פעם. והסרטון הזה ערוך, כי לא יכול להיות, הרי חייב להיות התחלה למשהו זה, לא פתאום המגע הזה בשנייה. אז איפה, בואו תראו לנו. עכשיו כותבים לי כאן, כותבת תמר גבע, מדוע הצבא לא מפרסם את הסרט הלא מצונזר, הסרט המלא, הוא לא נמצא בידי הצבא, הוא נמצא בידי מי שצילם, או שיגיעו או שלא יגיעו. הצבא ממש רואה בזה אירוע זניח כזה שקורה כל יום, מתרחש כל יום, הם לא מתרגשים. אני מניח ששם בעוד עצבנים, כמו שאמר לי קצין, אבל זה בדיוק קצין העניין. על הסיפור הזה. בעוד אתה, תקשורת, שמגינה קודם כל על הצבא של המדינה שלה, כן? הם תקשורת שהיא לא בקשר עם החיילים, אפילו לא עם הדוברות של הצבא, של צבא הגנה לישראל. היא בקשר עם אותם מחבלים שצילמו את זה. הרי תחשוב רגע, אם לצבא אין את הסרטון הלא ערוך, אז איך הגיע הסרטון לאותו כתב או לאותה מערכת חדשות? הם בקשר אוטומטי עם המחבלים, עם האנטישמים, עם שונאי ועוכרי ישראל, שמעבירים להם את הסרטונים המגמתיים והערוכים האלה. לא רק שהם לא בודקים או תורכים לבדוק מה באמת עומד מאחורי הסרטונים האלה, הם קודם כל ממהרים להשחיר את פני צבא הגנה לישראל לפני שהם רוצים אפילו לבדוק אם זה נכון או לא. לאן הגענו? כן. טוב, נועה בוקאי כותבת, מה מדובר בו? אז תן רקע לצופים שעכשיו רק פתחו את הטלוויזיה. גם אחר בתשע בבוקר שידור חוזר של אולפן הפתוח, אבל אחרי ההפסקה נעשה עוד קצר בעניין הזה ונמשיך הלאה. מיד. חזרנו חברים יקרים, בקשר למה שדיברנו קודם, אני מקבל פה לוחם ב-890 שהיה באירוע שם באזור הזה ומכיר את הסיפור, כותב שאין לנו מושג מה הולך שם בבית הספר. יש לנו מושג, אנחנו מכירים גם מגבעתי שסיפרו לנו קצין היום שדיבר איתי על מה שקורה שם בבית הספר. ואני חייב לומר לכם עוד משפט, לא תכננתי לומר את זה, אבל כדאי לומר את זה. התקשר אליי היום קצין בחטיבת גבעתי ואמר לי שהוא מבקש שאני אדבר עם לוחמים וקצינים ב-890, כי הורגים אותם בטלוויזיה. כך הוא אמר לי, הורגים אותם בטלוויזיה, הם מבועסים. זה הגדרות שלו, הוא אומר, לא עשו כלום, אף אחד בכלל לא מדבר איתם, יש גיבוי מלא, כולם יודעים מה האירוע ותראה מה עושים להם. וכך התחיל כל הסיפור הזה והבדיקה שלי של הסיפור. ואני אומר שוב, כל הדברים שאמרתי כאן מאושרים לחלוטין על ידי הצבא. ודובר צה"ל, התגובה הרשמית כמובן שהאירוע בבדיקה, לכם אני אומר שמה שבבדיקה זה הסרטון הארוך ולא שום דבר אחר. וזה למי שאלה אותנו כאן, נועה בוקאי קודם, מה הסיפור? אז הסיפור על סרטון של חיילים בחברון אמש שהחליטו להמציא שהם תקפו ועשו, ואתם רואים את הסרטון הזה על המסך שוב.
אני חושב שדי התרגזנו מספיק לפתיח של התוכנית. אני רוצה להזכיר משהו, כי באמת הדבר הזה שבאת וסיפרת על המחאה של דוד הנחלאוי, רוצה להזכיר את כמה רגעים לפני שהיא התחילה. שרק הסרטון התפרסם, ואז פוליטיקאים מהצד השמאלי של המפה ועיתונאים אמרו, מה זה? איך היה ככה מאבד את ההשתונות שלו, דורך את הנשק על אנשים שהם אינם חמושים, אפילו שהם היו חמושים בנשק קר, מה שנקרא. ורק אז שהתחילה המחאה, ורק אז שבאמת חדשות 04-04 נכנסו לתמונה, אז באמת כל הקערה התהפכה על פיה והבינו שבאמת החייל הזה היה נמצא קורבן. בדיוק גם מה שקורה כאן. הכוח שיש היום לתקשורת הוא כוח עצום. ועם ערוץ 20 לא היינו חושפים את זה. ביחד עם חדשות 04-04 את הסיפור הזה, החיילים האלה היו חוזרים לבסיס שלהם, וכמו שאתה אומר, מבואסים, והרוח שהם הייתה נופלת. החיילים האלה הם לא שכירי חרב. הם חיילים שלנו, הם הילדים שלנו. הם יוצאים בשם השם ובשם הגנת המולדת. ואוי לנו, הם לא יהיו פרה קדושה במדינת ישראל. בהקשר הזה אני חייבת להגיד משהו. בוא, אז תראה, פוגשים אותי המון אנשים. אני מספרת לך את זה גם כל הזמן. פוגשים אותי אנשים ברחוב, אמרו לי, תקשיבי, ערוץ 20, התותחים, הם כל הכבוד, אנחנו רואים אתכם, אנחנו ככה וככה. אבל אני רוצה להגיד פה משהו חשוב. תראו, אנשים מתלוננים הרבה על התקשורת, על תקשורת השמאל. בפועל הם צריכים להצביע בשלט, וזה חשוב מאוד להבין. אי אפשר להתלונן ולא להצביע בשלט כשמגיע הזמן וכשמגיע 9:08 בערב וצריך לפתוח ערוץ 20 ולא ערוץ אחר. עכשיו, הסיפור הזה שחשפת כאן, אנחנו כמובן נעלה אותו לרשתות החברתיות, נפיץ אותו כי כולם צריכים לדעת. אבל העובדה היא שלא כל אזרחי מדינת ישראל ידעו את האמת הזאת, כי מה לעשות? יש הרבה אנשים שפותחים את ערוצי המיינסטרים מתוך הרגל, יש הרבה אנשים שלא נכנסים לרשתות החברתיות, והנה, אני לוקחת את המצלמה ואני פונה אליכם. כל מי שצופה בנו עכשיו, קחו את הקטע הזה, תשתפו אותו, תשלחו אותו בוואטסאפים, תשלחו אותו בטלגרם, תשתפו אותו בטוויטר, שהיא בכלל זירת שמאל הזויה, בפייסבוקים, ביוטיוב. צריך לדעת שכאן בערוץ 20 חושפים את הדברים שלא מספרים לכם בשום מקום אחר, ומעבר לזה משקרים לכם עליהם. זה קריטי שאזרחי מדינת ישראל ידעו שמשחירים את חיילי צה"ל כאן, בתוך מדינת ישראל, לא בחוץ, לא אנטישמים, כאן. ואם אתם לא תשתפו את זה, פשוט לא ידעו את זה. ולכן אני אומרת כל הזמן, זה לא מספיק שאנחנו עוברים את זה פה. אני אגיד לכם יותר מזה. גם אם הכתב אוהד חמו לא ידע אתמול, נגיד, אני לא אוכל את זה, אבל נגיד, לא ידע. נגיד שהוא לא ידע את הפרטים שסיפרתי עכשיו. עבר יום. הרי עשית רעש אתמול. היום אתה יודע? תעלה לשידור, תפרסם. מה קרה? למה להשחיר חיילים? אם לא החיילים האלה, היית יושב באולפן בכלל? היית יכול לנשום במדינה שלנו, שכל האויבים מסביב יושבים עלינו, וככה ללכת ולדבר על חיילי צה"ל? ואני אומר משהו ששמרתי בתחילת הדברים. גם אם הסרטון הזה היה אמיתי, שמור על חיילי צה"ל, חביבי. שמור על חיילי צה"ל. כל העיתונאים תשמרו על חיילי צה"ל. לא תשמרו עליהם, לא יהיה מי שישמור עליכם. תזכרו את זה, תמיד תזכרו את זה. וגם הסרטון הזה, כמו שהוא פורסם, מבחינתי הוא בסדר גמור, לא היה שום דבר מיוחד. ראינו אירועים הרבה יותר רציניים, שגם הם לא נוראים. מסכים מילה במילה, כל מי שהיה במציאות הזאת, כל מי ששירת ביהודה ושומרון, בטח בחברון, באזור הזה, שהוא אזור מאוד מאוד בעייתי, עם אוכלוסייה מאוד מאוד צפופה ובעייתית, שככה הטרור שם נמצא בצורה מאוד מאוד שורשית, יודע בדיוק את האתגרים. חייל שנזרק עליו אבן לתוך הפרצוף ורואה את חבר שלו נפצע ומקללים אותו וכל היום מנסים לרצוח אותו, ודאי שהוא גם בן אדם והוא לא מכונה, וזה התגובה שלפעמים יוצא להגיב. וכאן אנחנו נכנסים לתמונה, אנחנו צריכים לשמור עליהם, הם הילדים של כולנו, וכמו שילד עושה טעות, אבא שלו ואמא שלו מגנים עליו, גם ככה אנחנו צריכים להגיע לחיילים. אבל צריך להכניס פה את העניין של בעיית המדיניות של זריקת האבנים, ויש לנו בעיה חמורה בנושא. בועז, תראה, אנחנו התרגלנו להכיל את זריקת האבנים, את בלוני התבערה, את כל הדברים האלה שכאילו אנחנו יכולים, אתה יודע, להעלים עין מהם, כי כאילו הם רק פוגעים, הם רק פוצעים. חבר'ה, זה נס אחרי נס אחרי נס, שבזכות החיילים המדהימים שלנו, האבן הזאת לא רוצחת, וכבר קרה שהיא רצחה, אנחנו ראינו את אדל ביטון, נכון? ובנס היא לא הורגת ולא מביאה למומים קשים יותר, שגם יש הרבה כאלה פגיעות פיזיות שאנחנו לא יודעים עליהם. מה קורה? פגיעת אבן, אני בדיוק ראיתי, אם זה קורה בארצות הברית, אני יכולה להבטיח לך שמי זורק אבן בארצות הברית נכנס ל-10 שנים מינימום לכלא. אם הוא לא קיבל קודם כדור בראש, נכון, הוא זורק על חייל. נכון, וזה במקרה הטוב. אז אני פשוט לא מבינה. אני לא מדבר על רוסיה, שם אף אחד לא יעז לזרוק בכלל. בכלל לא. אפילו להתקרב. אבל אם כבר... טוב. אוקיי. בסדר, חברים, את הסיפור הזה מצינו, אנחנו עוד נעקוב. איך אפשר למצות אותו? כן, בדיוק. מבחינת, את יודעת, צריכים להתקדם עם עוד נושאים, כי על חיילי צהל מבחינתנו יכול לעשות 7,000 תוכניות על הטוב של חיילי צהל, על הדברים הטובים. יש המון טוב אצל חיילי צהל. כל יום יש עזרה וסיוע לסקנים ולערבים, וזה, ואף אחד...
על זה אף אחד לא מדבר ולא כלום. טוב, וכותבת לנו ספיר אל קובי, אתם יודעים, זו תוכנית שלי מהבית, ואנחנו הידרנו אותם איזה 20 דקות. אז ספיר אל קובי כותבת מה קורה עם סיפור החיילים והבדואים, שזה עוד העניין החיילים העצורים, כל כך הרבה זמן עצורים, על נגיד קטטה. נו, אז אם הייתה קטטה, למה הם צריכים להיות עצורים כל כך הרבה זמן? לא מצליח להבין, אז חן נתן סתירה למישהו, נגיד. למה הוא צריך להיות עצור כל כך הרבה? אפילו במשטרת ישראל זה לא קורה. למה? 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 מה היה שם? מה, הם רצחו מישהו? מה הם עשו? למרות שאני מאמין לחיילים גם במקרה הזה, שתקפו אותם והם אחר כך החזירו. אבל נגיד, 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 שמה שמספרים לנו הוא הנכון, נגיד, למה כל כך הרבה זמן לעצור חיילים שנותנים את הנשמה שלהם למען המדינה, מסכנים את החיים שלהם, יש כאלה שלא חוזרים הביתה? למה? למה לעשות את זה? זה מרתיח ומסעיר, ואנחנו יודעים את כל מה שקורה שם מסביב עם הסיפור הזה של החיילים. עם המגד, אתמול שחשפנו כאן את המכתב, לא לבוא ולעודד אותם, וכל הדברים מסביב, תשמע, גם לא יודע. גם איך שהם עצורים, זה משהו שהוא מאוד מאוד מכאיב, לראות אותם עם המדים האמריקאים, כך קוראים לזה בסלנג, כפותים באזיקים, כאילו הם רצחו מישהו, זה מכאיב. ובדיוק היום אני שמעתי שנשיא ארצות הברית בחר לחון את אחד הלוחמים בצבא האמריקאי בעריות הים, שהוא נחשד שדקר מחבל דאש בצוואר שלו אחרי שהוא כבר היה מנוטרל. ודונלד טראמפ אמר משהו שאני מאוד מאוד מסכים איתו. הוא אומר, גיא מוטה, הוא נשלח לשם בשם ארצות הברית, ואני, כמפקד העליון של צבא ארצות הברית, גם אם בית המשפט יאשים אותו, ישתמש בסמכות שלי ואחון אותו. זו הסמכות שחסרה פה בארץ. ואז קודם כל הוא יצא זכאי בעקבות האמירה של נשיא ארצות הברית, ואז הפרקליטות שם לא הסכימה. והיא אמרה שהיא שוללת לו את הדרגה, מורידה אותו לדרגה הנמוכה ביותר, ואת כל הזכויות ואת כל ההטבות הפיננסיות. ואז הוא אמר שהוא ישתמש שוב פעם בסמכות שלו, יחזיר לו את הדרגה, וייתן לו גם עוד ציון לשבח. הלוואי שגם פה ההתנהלות תהיה ככה במדינת ישראל. ביום שזה יקרה, הראשון שיעשה דבר כזה 60 ומשהו מנדטים ככה, בלי בוקר טוב. כי במדינת ישראל הכל זה חיילי צהל, בסופו של דבר צריך לזכור. אין אחד מאיתנו שלא קשור לחייל צהל, אם זה השכן, אם זה המשפחה, ומילואים ניקים. יש פה בעיה, ואני בוררת את מילותיי באמת בקפידה, ואני מאוד מתחברת למה שאלל אמר מקודם עם שכירי החרב. אנשים שוכחים שצבא הגנה לישראל זה חיילים בני 18 שעוזבים את הבית ומתגייסים לא בשביל ה-400 או 700 או 500 או whatever שקל שהם מקבלים, אלא מתוך ציונות ומתוך אהבה לארץ ישראל ומתוך אכפתיות מהמדינה ומתוך שירות חובה שהיום אנחנו יודעים שאפשר להשתחרר ממנו בקלות. ואתם שוכחים שככל שתסיתו ותחלישו ותקשרו את הידיים לחיילים האלה, במי אתם פוגעים? בחוסן של מדינת ישראל, בעתיד של הילדים שלכם, שיושבים אותם כתבים בערוצי 12 ו-13, כן? ומדברים על זה שחיילי צהל נתנו איזה סתירה לאיזה מחבל שזרק אבן. את מי אתם בדיוק מאדרים? למה אתם חושבים שכשיבוא היום וחס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, אותם מחבלים יוכלו עלינו, הם יגידו, לא, אתה, שישבת בחצות ערוץ 12, אמרת, הגנת עלינו, אז אותך לא נשחט קודם, מתוך האידיאולוגיה שלנו שאומרת שאנחנו צריכים לשחוט אתכם כדי לחיות. אתה היית שמאלן, הם ישחטו אתכם קודם כי אתם בוגדים בעם שלכם, ואתם מסיתים נגד הצבא שלכם. אתם פשוט, אני באמת יושבת עם עצמי, ואני יודעת שאני אומרת עכשיו דברים קשים, אבל אני יושבת עם עצמי ואני אומרת, נגד מי אתם מסיתים? נגד מי אתם מערערים? נגד מי ששומר עליכם, על הילדים שלכם, שגדלים במגדלי השן ובשכונות הכי טובות ובבתי ספר הפרטיים? אני אומרת, עד מתי מדינת ישראל תוכל להכיל את הרמיסת הכבוד הבסיסי והמינימלי של מי שמגן על המדינה הזאת? משהו ממש ממש קצר שאני רוצה להגיד לך, מאי. אני שמעתי שצהל מכיר את הנתונים אבל לא חושף אותם, שיש ירידה מאוד מאוד חדה במוטיבציה לשירות קרבי בעשור האחרון. ואני רוצה להגיד לצהל מכאן, שבגלל הדברים האלה, בגלל חוסר גיבוי, שהילדים היום שהם מה שנקרא מלשבים עתידים להתגייס, רואים את הדברים האלה, בגלל זה יש ירידה. כי פעם היית יוצא הביתה עם הראש למעלה ועולה לאוטובוס והיו קמים עבורך. והיום, לצערי, יש בודדים שגם יורקים לך בפנים. כן, בודדים שיורקים בפנים. ושימו לב, עכשיו כותב לי מאיר אוחיון מקריית אתא, אדם יקר. הוא כותב לי כך, בועז זה אוחיון מאיר, קצין לשעבר, מרצה לנהיגה מונעת. אני מכיר אותו כי עברתי נהיגה מונעת, אבל באמת שם למדתי לא מעט דברים שהיה חשוב להקשיב להם. אבל שימו לב למה הוא כותב לי. אני גלוי, הוא כותב. הבן שלי 890, אחר משתחרר, הוא שם בקו בחברון. לפני חודש נזרק עליו אבן שפגע לו בראשו.
הוא ראה את הזורק ולא ירה. מה אמר לי אבא, מה אתה רוצה שאני אהיה בחקירות? מחר, ברוך השם הוא משתחרר, כך כותב לי מאיר אוחיון, שיכול להרחיב על המקרה הזה, ואנחנו בהזדמנות אולי נדבר איתו כאן בשידור. אבל הנה עוד מקרה ב-890. אוהד חמו יקר, אני אתן לך את הטלפון של מאיר אוחיון, נראה אותך מזמין אותו מחר לשידור. בוא, נספר הבן, איך הוא קיבל אבן בראש ופחד לראות. זה לא קורה. ואתה יודע למה? בגלל כתבות כמו שאתה עושה, בגלל זה חיילים שלנו פוחדים לראות. אז מה עדיף, חייל בבית חולים או כתבה של בצלם? מה עדיף? זאת השאלה. טוב, חברים, אנחנו עוד כמה שניות לפני הפסקה, אחרי זה אנחנו נעסוק גם במחאה בפתח תקווה שבה אנחנו נהיה. יש עוד אחת, אנחנו נהיה בפתח תקווה עם לא מעט אנשים, יהיו שם גם לא מעט הפתעות, עוד מעט כל זה אחרי ההפסקה הקלה. אולפן הפתוח, חזרנו, המון המון תגובות חברים, יש כאן על הסיפור הזה של החיילים, ועוד חייל שכותב לי מ-890, במילה אחת הוא כתב תודה. וזה מראה רק מה שהחיילים שלנו עוברים, זו מילה חשובה וקשה מאוד על מה שקורה כאן. טוב, אגב, בועז, אני חייבת לציין שמה שקורה בוואטסאפ שאתה מפרסם הוא בלתי נתפס. עכשיו, אנשים, אני מבינה שאתם מתקשרים, אבל אי אפשר לענות באמצע שידור. כן, לא מאמינים לי שאני לא יכולים להשתלט על זה. אבל תן לי רגע להקריא 2-3 תגובות. הראשונה היא, בועז, מגיע לך פרס ישראל לעיתונות, אומרת לנו אחת המגיבות. מה זה פרס? את יודעת, בהונגרית אומרים פרס, זה סתירה, זה נראה לי זה מה שהשמאל רוצה לתת לי. פרס. מי נותן את הפרסים? אנחנו מוותרים. אנחנו רוצים לתת חיבוק לחיילי צה"ל. לא רוצים לא פרסים, אנחנו בסך הכל, אגב, לא מגיע לי שום דבר, אני עושה את העבודה שלי. שקם בן אדם שמנקה השפעה בבוקר, הוא עושה את העבודה שלו, לא מגיע יותר פרס מאיתנו, תאמין לי, זו עבודה שלא היינו מסוגלים לעשות. אנחנו צריכים להגיד את האמת, זה הכל, לא צריכים שום פרסים. בועז, תגיד בבקשה, מתי המחאה בפתח תקווה, באיזה יום ובאיזה שעה? כן, טוב. קודם כל, יש שתי הפגנות, יש גם בתל אביב. אני מדבר על פתח תקווה, זו מחאה שאני נמצא בה באופן קבוע. נכון. אני חושב זו חמישית במספר. כן. בחיכר גורן, במוצאי שבת הקרובה, ב7:30, וגם הלל ביטון רוזן יהיה בה, וגם את יהיה בה ותדברי בה, ויהיו בה עוד אנשים טובים ומעניינים, שמעון ריקלין שידדה בין ההפגנות, ויהיה גם יורם שפטל שיגיע לדבר, ומשה פייגלין היום שישאר שהוא מגיע לדבר, יש לא מעט אנשים שמגיעים להפגנה הזאת, אריאל זילבר שם עם שיר חדש שהיום פורסם על בנימין נתניהו, בנימין ידיד השם, שיר מרגש והמילים, אני אפילו התפסתי, עוד מעט אנחנו נדבר על זה, אבל גם את תהיי שם, ולפני שנדבר על השיר, כן. בוא נראה קטע מההפגנה הקודמת שהיית בפתח תקווה, כן. ודיברת שם, ונדבר גם על זה, מאי גולן בהפגנה בחיכר גורם פתח תקווה, אותה הפגנה שתהיה גם במוצאי השבת הקרובה ב-7:30. הנה. חברים, 10 שנים של פעילות קשה וסיזיפית אל מול ארגוני השמאל הקיצוני, אל מול עמותות השמאל שממומנות במיליונים, אל מול מערכת משפט ששופטת רק את מי שהיא רוצה ומנסה לנהל ולעשות מחטף לדמוקרטיה הישראלית. 10 שנים שאני רואה במאבק שלי אל מול המסתננים הבלתי חוקיים, שיש מולנו מערכת שמלאת שנאת חינם. ולמה? למה היא מלאת שנאת חינם? לכל מה שיהודי, לכל מה שהוא ציוני, לכל מה שהוא פטריוטי. ואותה מערכת משפט שפעלה נגדי במאבק אל מול ההסתננות הבלתי חוקית, זו אותה פרקליטות מושחתת שיוצאת היום נגד ראש הממשלה. טוב, הכל חזר להפגנה הקרובה. הכל חזר, כן. טוב, תקשיב, באמת זה לעמוד שם ולקבל צמרמורת, וככה אני הרגשתי. הקהל המדהים הזה שמגיע באלפים לשם ומרגש אותך, זה קהל ליכודניקי, זה קהל ימני, זה קהל של המחנה הלאומי שעומד שם ומחזק אותנו, אנחנו באים לחזק, אנחנו יוצאים מחוזקים. ואני רוצה לספר לך, בועז, אני אישית לא צופה בתוכנית באמת אחת הלא מצחיקות, גב האומה של ליאור שליין, אבל כמובן שאנשים שולחים לי קטעים, והם עשו... זה אגב לא רואה את הדבשתו, אגב הגמל. כן, ברור, ברור, ומופע השנאה של ליאור שליין וחבורתו האליטיסטית, הגזענית, המתנשאת,
הסונט בעיקר, שחושבת שהיא מצחיקה, והקולות המזויפים של הצחוק שנשמעים שם, רואים שהם מצחיקים רק את עצמם, הם לגלגו בלעג על האנשים שהגיעו לשם, על האנשים שנעמו שם, עברו ככה נועם נועם, ובעצם ייצגו אותנו, אני אגיד לך איך, כבורים, כטיפשים, כבבונים כאלה שבאים, אז אני רוצה להגיד לכם, ליאור שליין, היקר, אתה מה זה לא מצחיק, קודם כל, באמת, אחד הלא מצחיקים, והתוכנית הזניחה שלך, שבאמת אין לי מושג לכמה רייטינג היא מגיעה, ניסיתי לראות כדי לאלץ את עצמי לצחוק, לא הצלחתי, אבל אתה מה זה מריח? אני חייב להגיד לך. תמשיך. שהוא עשה עליי גם איזה אייטם ארוך אפילו של איזה 10 דקות, משהו שאמור היה להיות מצחיק. כן. ואתה יודעת מתי שמעתי עליו? רק למחרת מישהו סיפר לי שבמקרה הוא רע. כן, אני אפילו לא ידעתי שעליי דיברו, לא קיבלתי טוב. אבל בסדר, אני לא נכנס ל... עוד משפט על כיכר גורן. חברים, חשוב באמת שתבינו. זה לא רק הפגנה שהיא, כמובן שהיא הפגנת תמיכה בראש הממשלה, אבל זה הפגנה שבעצם מוציאה אותנו מאותו כוך שהתקשורת הכניסה אותנו אליו. יש לנו סוף סוף את הכל לצאת ולדבר ולזעוק. אם לא, ואני אומרת את זה על אחריותי, יש פה הפיכה שלטונית. יש פה חד משמעית הפיכה שלטונית, וזה הזמן שלנו לעצור אותה, להראות שאנחנו לא מוותרים לא על העם שלנו, לא על הזכויות שלנו, ולא על הדמוקרטיה שמנסים לחטוף לנו מבין האצבעות. טוב, עכשיו תרשו לי רגע, אני אקצר קצת, זאת אומרת, אני אעשה את זה מהר, לא אקצר. השיר של אנחנו לא נשמיע אותו, כי נגמור לנו את התוכנית, אבל באמת שיר נפלא, עזבו עכשיו שזה על בנימין נתניהו ואריאל זילבר, ותגידו לי שאני משוחד ואני ימין. שיר נפלא של אריאל זילבר, פשוט קליט, ונשמע, שרתי אותו במהלך היום אחרי ששמעתי אותו. המילים שנכתבו על ידי ידידיה שילה לשיר והלחן של אריאל זילבר, שהוא ישיר אותה, את השיר הזה בבחורה בהפגנה בחיכר גורן. יהיו שם עוד הפתעות, חברים, אנחנו נפרסם מחר, מחרתיים, עוד כמה דברים מעניינים על ההפגנה הזאת שתהיה בחיכר גורן. וכמו שכותבים לי כאן, יש גם בתל אביב הפגנה חשובה, כל אחד שיבחר לכאן הוא מעדיף להגיע, אני מגיע לחיכר גורן, אני חושב ששם שזה צריך להיות, ליד בית היועמש, ליד בית היועמש, שישמע מה עם ישראל חושב עליו, מה עם ישראל חושב על כל מה שהם עושים, אנחנו מדבר על זה, אבל במהירות, המילים שכתב ידידיה שילה לשיר החדש של אריאל זילבר, שיר יפהפה, תחפשו ביוטיוב או בפייסבוק 0404, אתם יכולים לשיר הזה עלה שם היום, שנקרא בנימין ידיד השם, וכך זה הולך, עשית אותנו אימפריה, לא ארץ קטנה עם שפם. שונא ישראל בהיסטריה, מולדת כבר לא יחפה. לכל מדינה שתגיע תזכה לכבוד מלכים, תשועות סוערות עד רקיע, דלתות ושווקים נפתחים. בנימין ידיד השם, ישראל תעמוד לימינך, מסונים אל תתרשם, בטוחים שהצדק איתך. בנימין ידיד השם, ישראל תעמוד לימינך, מכזבים לא נתרשם, בטוחים שהצדק עמך. זה הפזמון. ההודים קונים את הנשק וסין, מוצרים חכמים, קוריאנים לומדים את המשק, פטנטים כל יום נרשמים. אימתה הפחד בסוריה, אויביך באיראן נלחצים, בחרינו מלכי סעודיה פותחים בחשאי ערוצים. בנימין ידיד השם, הפזמון הקודם, נמשיך. מתוך רדיפה אובססיבית חוקרים במגמת עריפה וגם אכיפה סלקטיבית, פשוט אכיפה ואיפה. תפירת התיקים מתבצעת יום יום בעזרת הדלפות, נוסעת לחול הטובת, קשה לה לשמוע תשובות. פזמון ועוד, בנימין ידיד השם, שנים הוא מוסר את הנפש, ומה מקבל בתמורה? כותרות בוץ של גועל ורפש ועוד הצצה לדירה. פרשן לשחיתות מתרתח, פנים של סלידה מוצגות, ואוסלו חדש מתפתח לעוד פיגועים ונסיגות. לא ניתן לך פרקליט להדיח ראש ממשלה, רק העם כולו יחליט, די יפסיקו את הגזלה. בנימין ידיד השם, ישראל תעמוד לימינך. חברים, ההפגנה בפתח תקווה שבה נהיה חשובה מאוד, חשובה גם ההפגנה בתל אביב, חשובה גם ההפגנה בחיפה, ירושלים, בכל מקום שאפשר לעשות כעם, מתחיל לצאת החוצה באלפים, לא ה-30 איש שהם כותבים עליהם 350, כל פעם מוספים להם איזה אפס ככה, אפסים, חושבים שזה חשבון בנק. זה כלום, הלכנו לשם, אני ושפטל, המשטרה אומרת לנו, רגע, זה לא פה, פה זה השמאל, איך הגעתם לפה? אמרנו, לא ראינו פה אף אחד, אין פה כלום. ככה זה אמיתי, 30 איש היו, הפגנה, הם באים 30, יש כל פעם שחק 6 נראה לי כזה, ופתאום אתה מקבל בום, 1,500 בהתחלה, או בהתחלה זה היה 750 או 800, אחר כך 1,500 ו-2,500, וזה עולה וגדל, ועכשיו שתי הפגנות, חשוב להגיע לשתיהן, אני אישית חושב שההפגנה בפתח תקווה חשובה בגלל מנדלבליט, שי ניצן, שם זה המקום,
שישמעו לשימוע. אותנו. למה לא? הם לא שומעים אותנו בדרך כלל. צריך להיות בשימוע. בפתח תקווה כדי שישמעו. הם כן. לא אוהבים לשמוע את האמת בדרך כלל, הם מנותקים שם. לא, שיש אמת הם ממרים לחו"ל, לחופשות. נכון, נכון. כך עושים. לא צריך לשמוע. טוב, חברים, לפני שתתכונני לשאלה הבאה, למה את לא, מתי את חוזרת לכנסת ואיך וכו' וכו', אני רוצה רק לספר לכם, פרסמנו ב-04 לפני חצי שעה, ממש לפני פתיחת התוכנית, קצת יותר מחצי שעה, הזמן פה אף, בפרסום ראשון שראש העיר מעלות, אתם זוכרים איזה התקפה עשינו לו כאן בתוכנית, וגם ב-04-04 חשפנו את המימון של ההצגה על עורך דין לאה צמל, פרקליטת המחבלים, חשפנו, נכנסנו לו בראש כמו שצריך, אין מה לעשות, צריך לשים את הדברים על השולחן, לא יכול להיות מכספי ציבור מימון כזה, לא יכול להיות, לא יכול להיות, וגם משרד התרבות מממן, שם מסתבר שיש איזה בעיה והם לא יכולים לעשות שום דבר מבחינה משפטית, אבל ראש העיר כן יכול, אז אנחנו מפרסמים לכם כאן לראשונה, בהמשך לפרסום הראשון בחדשות 04-04, זה אותו דבר, אתם יודעים, אנחנו ביחד, ראש העיר החליט לבטל, את הסרט הזה, הוא לא יפורסם בדוקו אביב במעלות. דיברתי איתו קודם, לא רוצה לאשר, לא לאשר, אישרו לי כבר משרד התרבות. הסיפור הזה מאחורינו, אבל טוב חברים וראשי ערים יקרים שתעשו את זה לפני. אל תחכו לפרסומים שלנו. אני מכיר את ארקדי פומרנץ, זעמתי על מה שקרה במקרה הזה, אני מכיר אותו. אני יודע שאם הוא היה יודע מזה, זה לא היה מתרחש, אבל אחרי שידעת, תודיע במקום, זה לא יקרה. אחר כך תשבור את הראשך, תגיד לא הצלחתי. אבל אתה רואה שאפשר. אז מראש צריך להודיע על דברים כאלה, אם לא שמעתם קודם, לא יקרה בבית ספרנו. לא יקרה בבית ספרנו. מחבלים לא יוצגו בסרטים, במקומות ציבוריים. מילא השמאל רוצה לעשות את זה שזה אצלו בבית, במקומות שלו, לא על חשבון כספי ציבור. אנחנו מספיק סובלים מכספי ציבור בכל מיני ערוצי טלוויזיה ועוד דברים אחרים. כן. בעזה יש את ההתראות, אתם מוזמנים לסלול לשם, לא לארגן אוטובוסים. כן, אם היא תיכנס לאה לשם היא לא תצא. אבל, את יודעת, עזה כן, עזה זה רק צד אחד, אין פה... אותה אישה, בעיניי, היא סמל לכל מה שרע במדינת ישראל ובארץ ישראל. ובאמת, אני רואה בעיקר, לא רק בפסטיבל, אני רואה את האוכלוסייה שהיא מצליחה הכי הרבה להכאיב, זה המשפחות השקולות שמבחינתם האישה הזאת, היא באמת הרוע בהתגלמותו. ממש. אני לא אשכח שאותה אישה נלוזה אמרה על הלינץ' ברמאללה, איזה לינץ' אפשר כבר לחשוב. אותה אישה רצו לממן אותה במפעל הפיס, אותה אישה רצו שתהיה בדוקו אביב. יש גבול ויש קו אדום, גם בדמוקרטיה צריך להגיד עד כאן. דוקו אביב של פלסטין. עד לפה, לא של פלסטין ולא של שום קשקוש אחר. יש קווים אדומים בחברה תקנית שצריך להגיד סטופ. אישה כזאת, שעושים סרט כזה, שמגינה על מחבלים ומכאיבה למשפחות שאיבדו את יקיריהן על קידוש השם בארץ ישראל, עד כאן. טוב, רק בקטנה, לא קשור, אבל אופיר יצחק שכותב בו, אז אני חצי הונגרי, אנחנו החוקים. אני לא הונגרי, הסבתא, אני צבר, אתה יודע, אנחנו כאן, ישראל כולנו. גם מי שבא במקום אחר, אנחנו מקבלים את הישראליות. ואגב, יצחק, אם אני לא טועה, אז השם שלך לפני זה היה איז'ק, תבדוק את זה. אבל אם כבר אז, כבר דיברנו. טוב, מאי, כותבים לנו כאן, אני לא מזהה את השם בוואטסאפ, אין מילים, מאי גולן, את גדולה, זה הדור החדש של הליכוד, כל הכבוד. מה קורה? מתי את חוזרת? שואלים? נחזור, אל תדאגו. אנשים פונים אליי המון, אני חייבת לציין, זה לא סתם תשובה, אני מקבלת המון הודעות וגם עוצרים אותי ברחוב, מתי אני חוזרת. אני חושבת שתראה, אומרים לי שיהיו בחירות שלישיות שתחזרי, שיהיו בחירות שלישיות שתחזרי. אני אומרת שאני שמה את עצמי בצד ואת טובתי האישית בצד, למרות שפעולותיי הם למען עם ישראל. אני רוצה למנוע מעם ישראל בחירות שלישיות כדי למנוע גם נזק כלכלי, גם נזק מהותי. איזה נזק? ממשלת אחדות שתהיה זה יותר נזק מהנזק הכספי. אנחנו נקבל פה הפתעות והמצאות ודברים שנצטרך לתקן שנים אחר כך. על זה עדיף בחירות, עדיף גם שש פעמים בחירות ולא ממשלת אחדות. אני רוצה ממשלת ימין וממשלת ימין נטו, לא מעבר. אבל אם אני מסתכלת על טובת עם ישראל, אבל בכל מקרה אני מבטיחה שמה שלא יהיה, אני אמשיך לשרת את עם ישראל, ואני גם מאמינה שאני אמצא את עצמי בקרוב. כל פעם יש כאלה שאומרים, שנייה, אנחנו פשוט צריכים לצאת להפסקה, אבל שנייה לפני זה, כל פעם אומרים, תוציא את זה מהמשוואה, ואז אפשר את הדתיים, את הזה, אז איזה אחדות זאת? מה האחדות בזה? אני מסכים. תוציא את לפיד, ותראה איך יש ממשלת אחדות ברגע. הופ, בשנייה, קסם, איפס, אבל... אבל אפשר לשים את טיבי, כסר. לא, אבל הוא נמצא עכשיו בממלכת השלמת הממשלה. לא יודע איך הוא אומר את זה, אני לא מצליח להגיד את מה שאומר. הפסקה קלה ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח חזרנו, נזכרתי בהפסקה מה גנץ אמר. מה? אבל לא מצליח להגיד את זה עוד פעם, לא מצליח.
ממשלת הרכבת הממשלה החלה? אנחנו... לא יודע. מה יש לך? גנץ זה רמה אחרת מעלינו. מה אתה מנסה בכלל? כן, לא, אני לא, אני לא, אני פשוט, אם כל כך אכפת להם באמת, באמת אכפת להם, אז תעצרו את זה עכשיו. תגידו, חבר'ה, חבל, כי אתם אומרים כל הזמן, כל יום כזה, זה כסף, וחבל על הזמן, וצריך כבר להקים ממשלה, אז תעצרו, תגידו לו, ותתחילו, מחדש. למה לחכות עוד כמה ימים, ועוד כמה ימים, ועוד כמה ימים? זה בדיוק מה ש... וזה עוד מוציא כותרות, וליברמן, והאור. אני חייב להגיד פה משהו בו, אז בהמשך לדברים של מה יש קודם כל... אגב, שאתה חייב להגיד, אני חייב לקטוע אותך, כי חנה דניאל כותבת שהליל ביטון, אתה נעים הליכות. מה איתי, מה אני איזה מהשוק? בסדר. אני לא אגיד מה עליי, כן? כן. אז אני מאוד מעריך כמובן את האמירה הערכית של מה יש, שכמובן אנחנו לא רוצים לבזבז כספי ציבור ולהטיח עוד הפעם, וגם לא לשכוח שיום בחירות זה יום שבתון, פגיעה קשה בהרבה עסקים, אבל... אני לא יכול לסבול את המצג שווא שפוליטיקאים מימין ומשמאל כאחד, בכל האולפנים, בכל גופי התקשורת, מפמפמים איזשהו מסר, אסון אם נלך לבחירות שלישיות. אסור שזה יקרה. זה לא מה שאמרת. לא, אני אומר, יש כאלה שבאים וטוענים את זה. בחירות שלישיות הן ממש לא אסון. אני מודע לנטל הכלכלי שיהיה, אבל הנטל הכלכלי, אנחנו נלך לממשלת אחדות, לא טובה ולא יציבה, שתתקיים חצי שנה, שנה, שנה וחצי גג, הוא נזק הרבה יותר גדול. כי כמו שאמרתי, אתם הולכים, קוראים דף, ואחר כך תנסו להדביק אותו, זה הרבה יותר קשה. אנחנו חייבים להבין שאנחנו צריכים להכריע, ויש גם לעם ישראל אחריות. יש אוכלוסייה שיצאה בצורה יחסית הרבה יותר קטנה ממועד א', שבמועד א', אגב, היה לנו רוב, כי מצביעי ליברמן הם ימניים. בחירות שלישיות הם מה שיכולות להוציא אותנו מהפלונטר הזה שקיים במדינת ישראל, אך ורק הם. טוב, ואוסי שואלת, מה קורה עם הפיליפינים? זה אלייך, כל מה שקשור לזרים, מהי? מה לעשות? זרים בארצי, הלא אגן עליה? תראה, אני חושבת שזאת, קודם כל אני שמחה שהיא שאלה את השאלה הזאת. תראה, היה לנו קשה להתאושש מהאייטם הראשון שפתחת. אוסי מירוחם. היה לנו קשה להתאושש מהאייטם הראשון, בועז, על הסרטון הארוך הזה של החיילים, וכמה שהוא מרתיח אותנו. אני רותחת ממה שקורה בימים האחרונים עם ילדי הפיליפינים, ואני אסביר למה. אתה יודע מה? תן לי רגע לקרוא משהו, אני אקרא אותו מהר, כי אני רוצה בדיוק לדייק במילים. שני צווי גירוש בוטלו אתמול בהסתמך על עמדתו החדשה של משרד המשפטים לאחר פנייתה האישית של עורך הדין יהודית קרפ. ארגב יהודית קרפ, חברת הקרן לישראל וארגון יש דין. הוחלט לאחרונה על ידי המשנים ליומש, דינה זילבר ורוי שיינדרוף, לערוך שינויים מרחיקי לכת במדיניות ההגירה. נקבע כי מיועדים לגירוש שגילה מעל 12 יזכו לשימוע כאשר רצונו של הילד וטובתו יהיו שיקולים מרכזיים בקבלת החלטות בעניינו. מדובר בקריטריונים מתחום דיני המשפחה שמערבבים אותם בענייני ההגירה, משהו שהוא מסוכן ומרחיק לכת, צריך להבין. עכשיו אני רוצה שתבינו מה זה אומר. זה אומר בעצם שמה שהם עשו פה זה התערבו בחוק, במדיניות הממשלה, במדיניות משרד ההגירה, בלי לשאול את שר המשפטים, כי אגב אתם צריכים להבין, המדיניות הזאת לא נקבעה לא על ידי שר המשפטים ולא על ידי נבחרי ציבור, אלא על ידי יועצים משפטיים. מה שהם עושים פה זה בעצם מכשירים כל ילד בלתי חוקי, מה זה ילד בלתי חוקי? ילד שנולד פה למהגר בלתי חוקי, לקבל אזרחות, הוא הוריו ומשפחתו. אני לא חושבת שאתם מבינים מה המשמעות המסוכנת של מה שקרה פה ביומיים שלושה האחרונים. הם בעצם תחת אותה המטלה של ילדי העובדים הפיליפינים, שאתה יודע, הם מרקחים את ליבנו, כי זה ילדי עובדים זרים שעובדים פה וגדלו פה, והם סך הכל ילדים חמודים ומקסימים. תחת ההמטלה הזאת, ארגוני השמאל הקיצוני, בועז, הקיצוני ביותר, יצליחו, קודם כל, ליצור תקדים מסוכן להזריח את כל ילדי המסתננים הבלתי חוקיים מאריתריה וסודן, זה אחד. יצליחו להזריח כל ילד שנולד פה למאגר בלתי חוקי מכל רחבי העולם, ומעבר לזה, זו קריאה מסוכנת, בלתי נתפסת, לכל מאגר ממדינת עולם שלישי היום שרוצה לבוא לפה, לבוא על ויזת תיירות עם כרטיס טיסה של תייר, להביא פה ילד אחד, שתיים, ולהגיד, זה ילד שנולד פה, כי הם אומרים שאנחנו נשפוט על פי טובתו של הילד. עכשיו תגיד לי, איזה ילד לא יגיד שטובתו היא להישאר כאן במדינת ישראל? אני רוצה להגיד עוד דבר. מאוד חשוב, כי לא אומרים את זה בשום מקום. בנוסף, קבע משרד המשפטים כי פקידי ההגירה יעברו הדרכה על ידי ארגונים חוץ ממשלתיים שמדובר, וזה ברור לנו, מדובר בארגונים שעומדים מאחורי עורך הדין יהודית קאפ, שכבר אמרתי, זה הקרן להשמדת ישראל. אני רוצה שאנשים יבינו שמה שקורה פה מתחת לאף שלנו, לא בסמכות ראש הממשלה, לא בסמכות
סמכות שר המשפטים ושום נבחר ציבור, זה בעצם שינוי מדיניות ההגירה בצורה המסוכנת ביותר שיש. אנחנו במדרון שתוך כמה שנים בודדות, לא יותר, לא יהיה פה צביון יהודי. אני אומרת את זה, יגידו שאני דמגוגית, שאני פופוליסטית, ואני אומרת את זה בכל זאת. 10 שנים מהיום, בועז. 10 שנים מהיום, ולא יהיה לנו פה רוב יהודי בכסף הזה. קשה, מילים קשות, דברים קשים. אני רוצה בזמן שנותר לנו לגעת בנושא. היום פורסם ב-13, אם אני לא טועה, עוד הדלפות מהחקירות. היום, מנדלבליט היום אמר שהדלפות מהשימוע, מהדברים שנתניהו, שפרקליטי נתניהו נתנו, הדלפות האלה, זה לא לפי המנהל התקין, זה לא צריך להיות כך. למה אתה לא אומר איזה משהו על ההדלפות? ואגב, ההדלפות של בעיות מגיוון נתניהו הם חוקיות. זה לא אישי ציבור, זה לא אנשי ציבור. אבל אם אצלך אנשי ציבור, למה על זה אתה לא אומר שום דבר על מבול ההדלפות כולל היום? היום, ואני חייב להראות משהו ולא הראיתי, אני כל הזמן מספר כאן שיש לי עוד חומרים של ניר חפץ, שאני אראה למי שצריך לראות, כי אני לא יכול לסבול את השקר הזה של כל מה שקורה. והיום יראו שם התכתבויות של ניר חפץ עם אלוביץ', תמנה כתב כזה, תעשה ככה ותראה לי את הכתבה, כי אני רוצה להראות לחבר, לביבי, וביבי שואל, תראה לי את הכתבות, וזו הייתה התנהלות. ועכשיו אני רוצה להראות לך, הנה אני פותח לך פה את הוואטסאפ שלי, מה כתוב כאן למעלה, אז אני במקרה עכשיו עושה, אנחנו לא מתוכנן פה כלום. ניר חפץ. מה הוא כותב לי? שלח לי לינק שערה לביבי. שלח לי לינק שערה לביבי, ומה הוא כותב לי כאן? החבר שלי שואל אם יש מצב למאמר שמעלה סימני שאלה לגבי הנושא הבא, ניגודי עניינים. יפה. עכשיו, מה שאני רוצה לומר לכם בעניין הזה, חברים, אני גם הייתי דובר. בעיריית מוצקין, בעיריית ביאליק, וכשהייתי מדבר עם עיתונאים, אמרתי להם, ראש העיר מבקש, ראש העיר שואל, תראו לי שאני אראה לו, מה אתם חושבים שאנחנו מדברים באמת עם ראש העיר? זה תפקידנו. אתם חושבים שביבי שלח את חפץ לדבר איתי? באמת. יש לי גם ערוץ ישיר איתו אם צריך, לכל העיתונאים ובטח לבעלי אתרים. זה חלק מהעניין, אנחנו מדברים עם כולם, עם שרים, עם חברות כנסת. בעולם כולו, אגב. כן. אז אתם חושבים שהציטוטים האלה זה מביבי? זה שחפץ כתב, זו עבודתו, הוא צריך להביא קבלות על עבודתו, הוא דובר. הוא היה צריך להביא, שחסי ציבור צריך להביא, הנה, הצלחתי. אז עוברים ועוטפים את זה שתראה לי שאני אראה לבוס, כמו שאצלי, לחבר. הלו, אני לא נחקרתי, אני לא חשוד בכלום, יכולים להזמין אותי, אין בעיה. ניתן לכם את הטלפון השני, כי את זה אני צריך. אין בעיה, אבל חברים, זה הסגנון שאני חפץ עם כולם. יש לי עוד מלא חומר, אתם טיפלו עם העניין הזה, אתם טיפלו רק ממה שיש אצלי. אתם טיפלו, לא יעבוד. טוב, בואו קצת שר המשפטים. שר המשפטים, תותח. כן. תותח, אז, לא אז מוכן בוא... שיעשו פה הפיכות ושם את הדברים על השולחן. לא תפקידו, כן תפקידו, זה תפקידו. בואו, אני רוצה להגיד משהו, כי אני חשה מכל מיני חקים. מהימין, אני אגיד בעדינות, ששואלים אותם, אתם מסכימים עם דברי השר אוחנה? והם אומרים, אנחנו מגמגמים. בואו, אני אומרת פה קבל עם ועדה, ישר כוח, השר אמיר אוחנה, כל הכבוד לך, אנחנו עומדים מאחוריך. סוף סוף יש שר שעומד ואומר את האמת. עכשיו, מצחיק נורא, תראה איזה חוכא ואטלולא קורית לנו פה. אנחנו עדים כבר חודשים רבים רבים למהדורות ערב ערב שנפתחות, ומה הן אומרות? תמלילים כאלה, תמלילים אחרים, ממש לא פחות חמורים. תמלילים של חקירות שלמות של שעות, יושב האדון פלג וקורא ואומר, ואתה יודע, הדלפה שבוודאי יש עליה צו איסור פרסום, אנחנו לא שומעים את כולם מתרעמים. עומד שר המשפטים, אומר אמת, אמת דיבר, מתוך משהו שהוא צריך להרעיד את כולם. אם היה פה שמאל אמיתי, ציוני, שבאמת דואג לזכויות אדם, הוא היה רועד מזה שככה מתנהגים לנחקר בכלל, אבל לא מראים את זה. ולכן אני אומרת, ישר כוח השר אוחנה, אנחנו נמשיך לחשוף את האמת, ואני מקווה, אני מקווה שבמוצא שבת, שכשיגיעו אלפים מהמחנה הלאומי להפגין, הם יזכרו שאנחנו נמצאים במהפכה, ואנחנו לוקחים את המושכות לידיים. תראו, יש כאן, באמת, אני חושב שטובי התסריטאים לא יכולים באמת לשכתב את מה שקורה היום במדינת ישראל. אני היום באתי ודיברתי, ובעצם טענתי שיש, לצערי, סף מלחמת אחים תרבותית. כמובן, אנשים פה עדיין לא נוהגים באלימות פיזית אחד כלפי השני, אבל באמת יש פה פשוט חלק מסוים, שהוא לא קטן באוכלוסייה, שבטוח שראש הממשלה שלנו עבר עבירות חמורות מאוד לכאורה, וחלק שסבור ובטוח ויודע שנעשה כאן עוול גדול מאוד מאוד לראש הממשלה, ובכלל במערכת המשפטית, ולא רק בתיקי ראש הממשלה. אני היום צפיתי גם בערוץ 12 וגם בערוץ 13 ושם, מגוננים מצד אחד על הפרקליטות, ומצד שני גם תוקפים את השר אמיר אוחנה, שבאמת אמר דברים שידירו שינה מעיניי הלילה. אם חוקרים אומרים
לבן אדם שהם רוצים שיחתום הסכם עד מדינה, אנחנו נטיל על המשפחה שלך פצצה, זה משהו שכל בן אדם מימין או משמאל, קטן או גדול, לא משנה לאן הוא משתייך, צריך להבין, כך לא מתנהלים במדינה דמוקרטית. אנחנו לא משתמשים בשיטות חקירה ממשטרים חשוכים ואפלים. מדינה דמוקרטית צריכה לדעת להתנהל ולהשיג את עדי מדינה שלה בצורה לגיטימית וחוקית, ובטח לא במניפולציות כאלה. שאיומים חד כדי במשפחה. אגב, הערוץ הראשון, הערוץ הממלכתי, כן, זה שממומן מכיסנו. אני לא נוהג לדבר על הערוצים, והיום עשיתי חביב בכל כלי התקשורת, בתוכנית אחת. חייבים להזכיר אותם. הם פתחו היום את המהדורה, יושבת הקריינית של החדשות ואומרת, דברים קשים על ידי שר המשפטים, אנחנו לא נשדר אותם. היא לא תשדר אותם. אבל לשדר ערב ערב את ההדלפות על ראש הממשלה. רגע, מה זאת אומרת הם פתחו? זה את פתחת. את משלמת על זה. קודם כל. זה מהכסף שלנו, גם אני פתחתי. נכון. אנחנו רוצים לסגור, אבל זה סיפור אחר. טוב, צ'רלי עזריה כותב לנו, כל הכבוד לשר המשפטים אוחנה, שיש לו אומץ ורצון לשנות את המצב המגוחך בפרקליטות. ישר כוח. בסוף זה ישתנה, לא תהיה ברירה. אני לא יודע, הממשלה הזאת תצליח, הממשלה הבאה. אבל אפרופו ממשלה, כל הזמן מפחידים אותנו מהבחירות השלישיות, ואומרים שהמצב הנוכחי, אי אפשר לעשות כלום, נכון? אומרים, אי אפשר להעביר חוקים, ואי אפשר להעביר כסף, נכון? אומרים, אין כספים, אין כלום. אז בואו תראו איך עבדו עלינו גם בעניין הזה. מה הייתה אמורה להיות מחר בבוקר? שביתה ברשויות המקומיות. למה אין שביתה ברשויות המקומיות? העבירו כסף. כי העבירו את התקציב. איך העבירו את התקציב? רגע, איך העבירו אם אין רוב? לא, בתור מי שהייתה חברה בוועדת הכספים. איך אישרו לפני חודש וחצי את מבואות יריחו, אם אין? בתור מי שהייתה חברה בוועדת הכספים, אני יכולה להגיד לך שוועדת הכספים היא אחת הוועדות היחידות, הבודדות, יש עוד, שממשיכות לעבוד. נו, זה כסף, זה כל העניין, זה כסף. נכון. נו, מה את רוצה? כל זה, אמרו, מדברים על כסף, אני מדבר בכוונה על כסף. נכון. מה הבעיה? אגב, ועדת הכספים לא מאשרת את מבואות יריחו. שאושר לפני חודש וחצי, חודשיים. היה לא מעט. בתוך הממשלה הזאת שעוד לא הורכבה. אני אגיד לך את האמת, יש לא מעט חילוקי דעות בוועדת הכספים. בסדר. יש לא מעט ויכוחים ודברים, לפעמים ועדת הכספים נופלת ונתקעת ותקציב לא עובר. סך הכל, יש שם אנשים שרוצים לעשות טוב, אני רק מקווה שרובם יחזרו לשם כדי להמשיך. יש גם את העניין שאומרים שתקציבי חירום שמותר להעביר. נכון. בסדר, חירום. יש תקציב לפינוי חנה לחמר? הכל חירום. ככה בממשלת מעבר הזאת? לא, חנה לחמר לדעתי, אני אמרתי את זה אתמול בציניות פה, אבל איך שזה מסתמן עם הממשלה שרוצים להקים, אני מקווה שזה, אני לא מאמין שזה מה שרוצים, אבל שמדברים על להקים האחדות הזאת, אז אמרתי שבחנה לחמר בקרוב יבנו גם מלון ועוד ויקדמו. מתשעות, פארקים. שבטח, יאשרו את הכל. ועוד כמה מסגדים, ועוד כל מיני דברים, ו... זה לא יקרה, תהיה ממשלת ימין חזקה, אבל... בעזרת השם. כן, טוב, זה מצבנו, חברים, זה מצבנו. אני מזכיר לכם שבגלל גם המצב הזה, אנחנו נלחמים על ארץ ישראל, ולכן צריכים לבוא לשתי הפגנות בפתח תקווה ותל אביב. אני אישית חושב שפתח תקווה היא החשובה, ולכן אני אהיה שם. כל אחד שיבחר מה שהוא חושב, יהיו אלפים פה, אלפים שם. זה מה שחשוב, שעם ישראל יצא החוצה ויפסיק לשתוק. יש לכם היום חברים כלי תקשורת שמדברים, יש לכם עיתונאים שמדברים, יש עיתונאים שמדברים ומפוטרים, יש, אבל... יש עיתונאים שמדברים. אבל הם מקבלים במה במקומות אחרים, ככה. אז זהו, חברים, עד כאן התוכנית שלנו. אני רוצה באמת לסיים עם משפט אחד. פתחנו עם חיילי צהל, נסיים עם חיילי צהל. תודה לכם שם, החיילים היקרים שלנו, שאתם עושים את העבודה הקשה והנפלאה, ואתם לא זוכים לתשבוכות. אתם מקבלים כיתונות של, באמת, כתבות וכותרות והמצאות, הרבה המצאות. מילא אם היה מה לדבר, הרבה המצאות וחיילים שלצערי אוכלים אותה, אבל הדברים האלה משתנים, מאמינו לי, הם משתנים לאט לאט. אנחנו נעבוד קשה יחד איתכם כדי שהדברים האלה יקבלו את הבמה הנכונה והראויה והצודקת, כי מגיע לכם הכל. בלעדיכם גם התוכנית הזאת לא הייתה מתקיימת, כמובן, ללא הקדוש ברוך הוא. בכלל אפשר לסגור את הבסטה, אבל זה סיפור אחר. אני אוהב לעשות את הדתה בכל תוכנית. אתם יכולים לי, מי שלא נוח לו, זבזפו. מחר חברים, 9 בבוקר, שידור חוזר של האולפן הפתוח בערוץ 20, אלעל ביטון רוזן, תודה רבה. מאי גולן, תודה רבה. אנחנו נהיה כאן גם מחר עם האולפן הפתוח, המשך צפייה מענה.